חברה חזקה, אבל המעשה שנעשה פה היום הוא חסר תקדים, לא רק בתעשייה הישראלית, אלא בתעשיות העולמיות. הטיסה ההיסטורית של אייר אינדיה הולידה מלחמה של ממש בשמיים של כולנו. אל על הגישה הבוקר עתירה דחופה לבגץ נגד האישור לאייר אינדיה להפעיל את הטיסות לישראל במסלול מקוצר החסום בפני אל על. הדבר הזה מהווה הפרה שלטונית, הפרת התחייבות, הפרת אמנות שמדינת ישראל חתומה עליהם, מהווה תחרות שאינה שוויונית, שהיא בעצם כופה לאל על להטיס את לקוחותיה בנתיב ארוך במחיר יקר. כפי שחשפנו בכאן חדשות, לאחרונה העניקה ערב הסעודית לאייר אינדיה אישור המתיר לה לטוס לישראל מעל שטחי הממלכה, אישור שלא ניתן עד עכשיו לשום כלי טייס שהמריא מישראל. מדינת ישראל תובעת שחברת אל על תהיה חברה ישראלית. בחברת אל על 6,000 אנשים, וחלקם נדרשים להקריב את החיים שלהם למען המדינה. באותה נשימה המדינה מוכנה להפקיר את אל על. הדבר מקצר את משך הטיסה בכמעט 3 שעות. הטיסה בין ישראל להודו רק ביום חמישי האחרון ארכה לא תאמינו 5 שעות ו-45 דקות בלבד, וזה מתבטא במחיר, הפחתה של יותר מ-35%. אם עד עכשיו שילמנו בקיץ 1,500 דולרים ויותר לטיסה להודו, המחירים צפויים לצנוח ל-700 עד 800 דולרים. המסלול החדש חוסך עלויות, אבל אל על לא במשחק. גם חברה סינגפורית וחברה פיליפינית הגישו בקשה דומה לסעודים. באל על חוששים ממדרון תלול ונזק ממשי לחברה. היום זה הקו להודו, מחר לתאילנד ומחרותיים לכל המזרח. את התקדים הזה שנעשה עם אייר אינדיה עשוי לגרום מפליה, כמו שאמרת, שלא קיים בשום מקום אחר בעולם. הדבר הזה הוא בלתי אפשרי מבחינתנו, חייבים לעצור אותו. באל על גם מודאגים מהדברים של ראש הממשלה על כך שבומביי עומדת גם היא על הפרק לטיסה מעל סעודיה. טיסה של פחות מ5 שעות, ממש כמו ללונדון. חברת התעופה הודית אייר אינדיה טסה בטיסה ישירה לישראל לפני ימים אחדים, קו ישיר מהודו לתל אביב. במשרד התחבורה הגיבו היום ואמרו כי מתן אפשרות לטיסות מעל שמי סעודיה בדרך לישראל הוא הישג מדיני ראשון במעלה. אבל יחד עם זאת, משרד התחבורה תומך במתן אפשרות לתחרות הוגנת גם לאל על כפי שנעשה עד עכשיו. אין ספק, מלחמת המחירים טובה לנו כצרכנים, וגורמים בענף התעופה אומרים, זו רק ההתחלה.